טוב, אז בוקר טוב אחרי שלל אתגרים טכניים, ונקווה שהכל יעבוד. אני אתחיל מסיפור על גידי, שראיתי שאתה זוכה פה לתמונות ואזכורים רבים. לפני 10 שנים בערך סיימתי את הדוקטורט שלי, וגידי ביקש ממני לבוא לתת הרצאה בכיוונים. והוא היה מאוד מאוד נחמד, והגיע לקחת אותי מתחנת הרכבת, באקו זה היה. ואז הוא אומר לי, טוב, סיימת דוקטורט. אני חושבת שהיו לנו הרבה שיחות תוך כדי, כי הדוקטורט שלי היה על סטודנטים עם לקויות ראה ועיוורון. ואז הוא אומר לי, אז מה, הממצאים? מה את יכולה להגיד לי עכשיו שסיימת? אמרתי לו, גידי, וואלה, אני לא כל כך יודעת. חשבתי שאני עושה מחקר על חינוך, על השכלה גבוהה, אבל בסוף יצא מחקר על זהות. ואז הוא אמר לי, מה? זהות? מה? כאילו, תסבירי. ולא יודעת אם הסברתי כזה טוב אז, אבל עברו 10 שנים ועכשיו אני מרגישה שאני הרבה יותר מסוגלת לתת את ההסבר. אז ההרצאה שלנו באמת תתמקד בזהות, ואנחנו נתחיל מהגדרה בכלל של מהי זהות, ואחרי זה נעבור אל עצמנו ואל עוד שלל דוגמאות מהתיאוריה ומהפרקטיקה. כשאנחנו מדברים על זהות, אנחנו מדברים על תחושה פנימית של הפרט לגבי ידיעת עצמו, דרכו ומטרותיו. וזהות היא תמיד בעצם תוצר של יחסי גומלין מול החברה. זאת אומרת, האדם מקבל מסרים מהחברה על הזהות שלו, על המקום, על המיקום החברתי שלו. הרבה מאוד מידע חברתי מסביב לאדם, וגם לילדים, עוסק בזהות שלהם, זהות שהיא קשורה למגדר, זהות שהיא קשורה למוגבלות, והיא משהו שהוא באמת מאוד מפורש על ידי האדם עצמו מהמידע שהוא אוסף. ואנחנו מדברים על 3 זהויות שהאדם נושא עמו. הראשונה היא הזהות האישית, כמובן, מה מייחד אותו, מה מייחד כל אחד מאיתנו כאדם. השנייה היא זהות קבוצתית, של באמת לאיזה קבוצות אנחנו שייכים. וכאן אני כבר אומר מראש, הרבה שיחות שלי עם צעירים עם מוגבלות, הם לא חושבים שהם שייכים לקבוצה הזאת, או הרבה פעמים לא רוצים להיות שייכים לקבוצה הזו. והחלק השלישי הוא תחושה אוניברסלית של חיבור ליתר בני האנוש. והיות ואנחנו מביאים הרצאה שהיא ככה מהרקע התיאורטי של לימודי מוגבלות, אז כמובן שאנחנו נפתח מהזהות שלנו. וניהלנו ככה כל מיני שיחות על איך לקיים את ההרצאה, שיחה עם המושגים, עם הדוגמאות. הנושא באמת של האישי או הפוליטי הוא מקום מאוד מאוד חזק בלימודי המוגבלות. אנחנו נתחיל מעצמנו, ואני מקווה שנגיע לכל יתר הדברים שתכננו. אז יואב, מי אתה? אז מי אני? שאלה טובה אגב. בחרתי פה 2 תמונות, אחת מהילדות עם חונכת שלי, קוראים לה רבית, והשנייה מחתונתי לאשתי אהובתי גלית, ותכף נדבר על כל אחת מהתמונות האלה, אבל קצת רגע על מה אני עושה בחיים. אז חוץ מזה שאני מנהל שותף של האשכול לשינוי חברתי בבית איזי שפירא, אני גם מלמד פה בקריה האקדמית אונו בחוג לריפוי בעיסוק, מאז שהוא נפתח. אני רואה את עצמי כאקטיביסט בעיקר. אני אקטיביסט בתחום של אנשים עם מוגבלות, כי אני שייך לאוכלוסייה הזאת, אבל בתפיסת העולם שלי אני חלק מתנועת זכויות האדם בישראל, ובעיניי כשנלחמים על זכות אדם של אוכלוסייה אחת, באופן עקרוני ובסיסי נלחמים על זכויות אדם בכלל, של כל בני האדם, ושם אני נמצא. אני נכה CP ולקוי למידה, לכן את כל מה שכתוב על השקפים ניצן תקריא, כי אני לא יכול לקרוא, אז היא תקריא את המסודר ואני אצעק הערות מהיציע. הילדות שלי היא שמחה כל הזמן. אני ילד שמח. התמונה הזאת שלי מחייך, זה מצב הצבירה האינפנטילי שלי בכל הילדות שלי, לפחות בזיכרון שלי. הייתה לי ילדות מאושרת ממש.
לא שלא היו קשיים עם ילדים שלעגו לי, צחקו עליי, אני זוכר גם כאלה, אני זוכר שתמיד ידעתי לענות להם. אני זוכר שהקושי שלי לא היה אף פעם עם הילדים סביבי, אלא היו לי המון המון קשיים והמון המון מלחמות, וחלקכם שמעתם את ההרצאות שלי על המלחמות האלה הרבה מאוד פעמים, אבל הם תמיד היו מול הממסד, מול המערכת, לא ביחסים של בין אדם לאדם, שזה המקום שאני מרגיש בו תמיד הכי נוח. בחרתי להביא את התמונה של החתונה, לא רק בגלל שזאת עוד תקופה מאוד מאוד מאושרת בחיי, אלא גם בגלל שהרבה פעמים אני שומע שיח בין אנשים עם מוגבלות על האירוע הזה של חופה, ואין בכלל אופציה בראש של אנשים שחופה לא תהיה בעמידה ושלא ישברו את הכוס בצורה שבה שוברים את הכוס, ואין בכלל תמונה של חתונה שנראית אחרת. אז אנחנו ביקשנו מהרב שי פירון שחתן אותנו, שאם הוא רוצה לחתן אותנו, כל החופה צריכה להיות בישיבה, וגם הוא צריך לשבת. לא כי הוא צריך להיות נגיש, אלא כי אנחנו אנשים שיושבים. זאת הזהות שלנו. הדברים כשאנחנו באים להציג את עצמנו לעולם, זה מי שאנחנו, וככה זה צריך להיראות. זה היה דיון אם זה מותר הלכתית, לא מותר הלכתית, מתי הוא בכל זאת חייב לעמוד. היה סביב זה התעסקות, אבל בסוף, ואתם לא רואים פה תמונה של הקהל, אבל גם הקהל ברובו יושב, והחתונה היא חתונה שיש בה אנשים מכל הצבעים, ובחלקים הבלתי פורמליים שלה כל אחד עושה מה שהוא רוצה. היו ברים נגישים וברים גבוהים, הכל היה. ברגע שאנחנו במרכז יושבים, כי זה מי שאנחנו. תודה. נעבור אליי. אז אני רציתי להציג תמונה אחת, שהיא התמונה שלי בתור ילדה בגבעת האירוסים. אבל בגלל יואב אספתי עוד תמונה ותכף נסביר למה. אז בתמונה הזאת רואים אותי בגיל פחות משלוש, כשבעצם עין שמאל שלי סגורה עם פלסטר, זו העין שאני רואה בה, כלומר אני לא רואה שום דבר, אני משקפיים עם מספר מאוד גדול, כי חשבו שזה מה שיציל את הראייה בעין ימין שלי, אבל למעשה אני עיוורת לגמרי בתמונה הזאת, ואימא שלי מחזיקה אותי בטיול בגבעות האירוסים ליד נס ציונה, שאנחנו גרים עד היום, והתמונה היא של ילדה שאימא מראה לפרח מאוד מאוד יפה, אבל הילדה לא רואה את הפרח, ואני חושבת שגם רואים כמה אני מאוד ככה קפוצה, ידיים, היא ממש מחזיקה אותי. והרבה שנים הסתכלתי על התמונה הזאת, התמונה הזאת דרך אגב נמצאת על השולחן בחדר העבודה שלי, וכך הסתובבתי בעולם עד גיל שלוש. זאת אומרת, עד גיל שלוש הסתובבתי עם פלסטר רוב שעות היום בחוסר ראייה, בגלל אבחון לא נכון, והרבה פעמים ככה הסתכלתי על התמונה וברוב הפעמים ראיתי רק את עצמי. ולפני בערך ארבע שנים שהייתי בהריון האחרון שלי, נסעתי עם אמא שלי איזה יום ואמרתי לה, תגידי, למה חיכיתם כל כך הרבה שנים ביני לבין אחי ערן שמופיע בתמונה השנייה, הוא כבר לא איתנו לצערי, והיא אמרה לי תשובה שאני לא יכלתי לדמיין. היא אמרה לי, ניצן, ההתמודדות עם הלקות ראייה שלך הייתה כל כך קשה, היינו צריכים זמן להתאושש מזה עד שהבאנו עוד ילד לעולם, ואז הגיע ערן. וככה, אני לא חשבתי לשים תמונה, את התמונה שלי עם ערן במצגת, אבל ביום שלישי יואב ואני נפגשנו. אתה רוצה לחזור מה שאלת אותי? שאלתי אותך אם הזהות האישית שלך היא יותר אדם עם מוגבלות או יותר אחות של אדם עם מוגבלות בגלל המוגבלות המורכבת של ערן. אז יואב, תמיד יש לו שאלות טובות ולי יש תשובות מפתיעות, אבל גם לך יואב. אז באמת יואב ככה ביום שלישי שאל אותי את זה, ואז אמרתי, מה זאת אומרת, ברור שהזהות שלי כילדה עם מוגבלות, אישה עם מוגבלות, ראייה,
היא הדבר הכי משמעותי מבחינתי, כי זה באמת הדרך שאני עברתי, ואז סיפרתי את הסיפור הזה על אמא שלי, ועל כמה בעצם אני תמיד חוויתי את הדרך שלי כדרך מאוד מאוד קשה, לעומת יואב, שגם לפני כמה זמן ערכנו שיחה על בריונות בבית ספר, והנה יואב יושב כאן והוא אומר, היה לי סבבה, אז לי לא היה סבבה, אני עברתי פעמיים בית ספר, וזה כן היה מאוד מאוד קשור לבריונות שהייתה קשורה ללקות ראייה שלי, ככה שבעיניי באמת המקום של לקות הראייה הוא חלק מהותי מאוד מהזהות שלי ומההתפתחות של הזהות שלי, והמקום של אח שלי הוא מקום נוסף. אין ספק שלחיות עם אדם עם מוגבלות מורכבת מאוד, לא מדבר, חיתולים עד יומו האחרון בגיל 23, היא מאוד מאוד משמעותית, אבל היא הייתה חלק מה, ואני חושבת שאת ההתמודדות עם אח שלי הרבה יותר ידעתי לאכול ולהבין, כי נתנו לי הרבה מאוד כלים. לעומת ההתמודדות שלי האישית, שבאמת הרבה יותר ככה למדתי להתמודד איתה לאט, ואני חושבת שרק בסוף הדוקטורט, גידי, הצלחתי אולי באמת לעמוד במשימה הזאת. אז עכשיו, אחרי שככה פתחנו, שמנו את כל הקלפים שלנו על השולחן, אנחנו נעשה איזשהו אישור קו קטן על מודלים שונים למוגבלות, כדי שנוכל באמת להגיע ולהעמיק בנושא של זהות מוגבלות, שהוא אחד הנושאים שמאוד מאוד מתפתחים היום בעולם של התיאוריה והמחקר. אז אנחנו מדברים על אנשים עם מוגבלות, והבנתם כבר ששנינו על הבמה הם כאלה, ואנחנו מדברים על קבוצה שהיא קבוצת מיעוט, והיא מאפיינים מאוד מאוד ייחודיים. דבר ראשון, היא קבוצה מאוד גדולה. אנחנו מדברים על אחד מכל 7 אנשים בעולם, בישראל מדברים על 1 מכל 5 אנשים, וזה גם שאלה טובה. מה? זאת אומרת, איפה בדיוק ה1 מכל 5? זה מאוד תלוי איך מודדים מוגבלות, אם נמדוד בצורה מסוימת, נגיע ל-20% מהאוכלוסייה, אם נמדוד בצורה אחרת, נגיע למשהו אחר לגמרי, ככה שיש פערים שונים בין הגדרות, ואם נסתכל למשל על מה ביטוח לאומי מגדיר כאנשים שמקבלים איזשהם אחוזים על נכות רפואית, לעומת מה הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, אז נבין שאנחנו מדברים על אזורים לחלוטין שונים. ואחד הדברים שמאוד מייחדים את הקבוצה, זה שהיא קבוצה שבעצם חוצה את כל יתר הזהויות. זאת אומרת, יש לנו אנשים עם מוגבלות בכל החברות, בכל העדות, בכל המגזרים, בכל המדינות, נשים, גברים, ילדים, מבוגרים, יהודים, ערבים, חרדים, דתיים, בכל הרמות השונות, והזהות הזאת של מוגבלות היא בדרך כלל נוספת לזהויות אחרות שקיימות לאדם, ובנוסף, ככה בשחור, כתוב, I'm still disabled when my disability is invisible, אז אנחנו מדברים על זה של-50% מהאנשים עם מוגבלות, יש מוגבלות שהיא לא נראית, ככה שבפניהם עומדת עוד דרך יותר מורכבת של באמת לבחור מתי אני מספר שיש לי מוגבלות או מתי אני מסתיר את זה ומה המשמעויות של כל דבר, זאת אומרת איזה רווח ואיזה הפסד יש בכל אחת מההחלטות האלה. כשאנחנו מתייחסים למוגבלות אנחנו עובדים בתוך רגע, עוד לפני המודלים יש עוד אפיון אחד מאוד משמעותי לקבוצה הזאת ששונה מקבוצות אחרות, וזה העובדה שבעצם הוא מורכב מהמון המון קבוצות משנה בתוכו של לקויות שונות, שלא תמיד באמת מרגישים את עצמם חלק מאותה קבוצה גדולה של אנשים עם מוגבלות, או יש להם יחס מורכב לקבוצה הגדולה הזאת, ומבחינה של שיח סוציו-פוליטי, יש כאן מורכבות מאוד מאוד גדולה. בהחלט, ובעצם אולי המקום הזה שיואב מדבר עליו, על הקבוצות השונות שנבדלות על בסיס היכולת שלהם הגופנית, או התפקוד שלהם ברמה, או דרך עיניים רפואיות, בעצם נובעים מהמודל הראשון, או הכי שכיח והכי ותיק, שנקרא המודל הרפואי, והמודל הרפואי איזושהי תיאוריית על שככה רוב האנשים כשהם חושבים על מוגבלות הם חושבים דרכה, הם חושבים מה לא בסדר אצל האדם, מה לא עובד בגוף שלו, מה לא מתפקד, איזה מערכת חסרה לו או איזה איבר חסר לו, וההתמקדות הזאת היא באמת מאוד באה יחד עם הנחה
שזו טרגדיה מאוד גדולה, שזו טרגדיה של האדם שיש לו את הדבר הזה, הוא דבר שלילי, ובעצם המשגה הזאת היא שמה את הנורמליות כאיזשהו ערך עליון, וכל מי שלא יכול להגשים את הערך הזה ולהיות נורמלי, צריך לשנות את עצמו, ככה שהפתרונות שמגיעים מהמודל הזה הם פתרונות שבאמת קשורים לתיקון הפרט, תיקון של האדם את עצמו או תיקון של הסביבה את האדם. ואם נסתכל על התמונה, לא יודעת אם אתם רואים שהיא באמצע מדרגות? לא, אוקיי, אז היא בין שני גרמים של המדרגות, אולי אם יחבו אור אחד זה יהיה יותר ברור, והיא ככה מתרוממת אל השמיים בשביל להגיע לאן שהוא, אבל באמת המודל הרפואי אומר, אדם יקר עם מוגבלות, אם אתה נמצא במקום שיש בו חסמים, בעיה שלך, תמצא פתרון, אוקיי? זה עניין שלך. אתה צריך להתגבר על המוגבלות, אתה צריך לעשות דברים, להשתנות, להתאים את עצמך, הסביבה היא לא מה שישתנה. רגע, אבל עוד לפני שאנחנו עוברים שוב, אמרתי לכם שאני כל הזמן אקרא קריאות מהיציע, עוד לפני שאנחנו עוברים, אני רגע רוצה בהיבט של הזהות, עוד הרבה לפני השאלה ביחסים של מה האחריות הסביבתית, עצם ההגדרה של נכות כטרגדיה מתמשכת, חיים שלמים שהם טרגדיה, לכן בחרתי להראות לכם תמונה שלי צוחק, כי ברוב האבחונים או ברוב התיאורים אנחנו נמצא את המונח יואב סובל מ-CP. ובכן, אני לא סובל מה-CP שלי, הוא סובל ממני, אני לא נותן לו להפריע לי בחיים, והעובדה שההסתכלות עלינו הם כאנשים סובלים במהות ושלא ייתכן אחרת, היא מעצבת זהות מאוד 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 משמעותית, וכשמלמדים הורים לדבר בשפה הזו, וזה המסר שנמסר לך כל הזמן, יש כאן בעיה. עכשיו, זה לא אומר שתמיד להיות עם מוגבלות זה פיקניק. זה לא אומר שזה הדבר שהכי היינו תמיד הכי רוצים בעולם מראש, לא היו שואלים אותנו, אבל הרבה מאיתנו לא אוהבים כל מיני חלקים בחיים שלנו. אני לא מסתובב ואומר על אדם אחר, זה סובל מרגשי נחיתות, ועל ידי זה אני מגדיר אותו, ואני לא מחלק אתכם לפי החולשות שלכם ומגדיר את רמת הסבל שלכם. העובדה שככה אנחנו מוגדרים הרבה מאוד פעמים מאוד מעצב זהות. לגמרי. אז הרבה, ככה, אחרי הרבה שנים של סבל, ב-1983, בחור המקסים שבתמונה, זכרו לברכה, מייק אוליבר, נפטר לפני שנה, כותב יחד עם קבוצה של אנשים עם מוגבלות באנגליה, נקראים UPIAS, האיגוד האנגלי נגד סגרגציה, כותבים יחד את המודל החברתי. והמודל החברתי בעצם אומר, אוקיי, כל מה שהיה עד עכשיו, הוא הולך להיות מוגדר מחדש. אם עד עכשיו דיברנו על מודל רפואי, והתמקדנו במה שהמודל הזה מגדיר כלקות, כמה לא בסדר בגוף, המודל החברתי עובר למושג חדש, ומדבר על מוגבלות, ואומר מוגבלות מהי? אינטראקציה. אינטראקציה בין אדם שיש לו איזושהי לקות רפואית לבין הסביבה מלאת החסמים. כשהחסמים הם גם באמת חסמים פיזיים כמו עניינים שקשורים לנגישות, אבל הם גם חסמים שהם תרבותיים והם גם חסמים שהם כלכליים, והם גם סטיגמה מאוד כבדה שיש על אנשים עם מוגבלות. אבל בעצם המודל הזה עושה שינוי מאוד גדול, כי אחרי שמדברים על הסביבה ועל החברה, אז אפשר גם לייצר פתרונות שונים. והפתרונות שהמודל הזה מייצר, הם פתרונות שבאמת קשורים לשינוי של הסביבה ושל החברה. והמודל הזה מוביל לשינוי תפיסתי מאוד גדול ברחבי העולם, ולגל של חקיקה שעוסק בזכויות של אנשים עם מוגבלות, גם בבריטניה, גם בארצות הברית, גם בישראל וגם במדינות נוספות. והוא גם נקרא הרעיון הגדול של תנועת הנכים, כי הוא באמת מצליח להפוך להיות רעיון ככה שסוחף אחריו הרבה מאוד קהל, בין היתר גם קובעי מדיניות, ומצליח לעשות שינוי שהוא אפקטיבי, ומצליח להזיז קצת את האופן שבו אנחנו מסתכלים על מוגבלות, מהסתכלות שהיא מאוד מאוד אישית וטרגית, להסתכלות שהיא באמת חברתית, שכבר מפנה את השאלות למקומות אחרים לגמרי. מפנה את השאלות ומייצרת אחריות חברתית. זאת אומרת,
אם הייתי צריך לתת כותרת למעבר הזה ממודל רפואי למודל חברתי, שאגב אני פחות אופטימי מניצן, אני לא חושב שעשינו את המעבר הזה מספיק טוב ומספיק ברור, אנחנו עוד ממש לא שם בעיניי, בטח כשאנחנו מפרקים את זה לאוכלוסיות משנה בתוך אוכלוסיית הנכים, אז על רמפה כבר יודעים לדבר, אבל מה על פישוט לשוני? ומה על נגישות לאנשים עם מוגבלות נפשית וכולי וכולי, ובמקום הזה אנחנו לא במקום הנכון, אבל אם הייתי צריך לתת כותרת, אז אנחנו מנסים לעבור מתיקון אדם לתיקון עולם. מעולה. ואחד הדברים שקורים באמת בעקבות המודל הזה, זה פגישה, מפגש בין אנשים עם מוגבלות ושיח על החוויות שלהם, ובאמת מתחילה להתגבש הבנה מאוד מאוד משמעותית, שהנושא של התמודדות עם חסמים הוא נושא שהוא חברתי, הוא לא אישי והוא לא תלוי בלקות, זאת אומרת גם סטודנט עיוור יחווה חסמים בקריאת החומר, אבל גם סטודנט עם לקות למידה שלא יכול לקרוא בעצמו יחווה את אותו חסם, והפתרון לפעמים יכול להיות פתרון מאוד מאוד דומה, אבל באמת הדבר החשוב הוא היצירה של המפגש הזה בין אנשים עם מוגבלויות שונות וההבנה של הזהות הזאת והמודל שבעצם מגיע אחרי המודל החברתי, נקרא המודל האפרמטיבי, ויואב יסביר אותו וגם יטען שאומנם הגעתו היא אחרי, אבל הוא בעצם מודל שכן מחבר בין שני המודלים, בין המודל הרפואי למודל החברתי. הוא בעצם מודל שיש בו חלקים שהופכים את זה מקו ליניארי לאיזו תפיסה מעגלית יותר, כי יש בו חלקים שהוא מושך קדימה ויש בו חלקים שהוא מתבונן אחרת. אז קודם כל בא המודל האפרמטיבי קצת כנגד המודל החברתי ואומר רגע לא הכל חברתי. כשיש לי כאבים כתוצאה ממגבלה זה לא רק עניין של מה החברה עושה כדי להנגיש לי או לא להנגיש לי. כשלאדם כמוני לעתים בורח במכנסיים כי יש לו בעיה של שליטה על הסוגרים, זה לא רק עניין חברתי, בסוף זה אני מול מה שקרה לי, וזה לא רק תוצר חברתי, ובמובן הזה המודל האפרמטיבי בא ואומר יש חלקים שהם מאוד מאוד פרטיים, הם מאוד מאוד שלך, לפעמים אתה יכול לתת להם מענה חברתי, לפעמים לא, ואתה גם לא תמיד רוצה לתת להם מענה חברתי, כי יש דברים שאתה מעדיף שישארו בדלת אמותיך. והדבר הזה הוא נורא נורא נכון, והוא גם נורא נורא נותן לאדם את האוטונומיה לא להיות או הכל בחוץ או הכל מוסתר, אלא תמיד להחליט ולנהל דיאלוג עם מה אתה רוצה להוציא, איפה ומתי. והמקום הזה לדיאלוג המאוד מאוד פרטי ואישי הוא אחד הדברים היפים במודל האפרמטיבי. הדבר היפה הנוסף זה שהוא בעצם אומר נכות היא זהות, וכזהות אני לא צריך לבחור בין המודל הרפואי שאומר לי סגרגציה, מענים שיקומיים הם התשובה כי צריך לתקן אותך ועד שלא תצא תקין מן המוסך, אל תצא ממנו. ואני גם לא חייב כל הזמן להיות בעולם הכללי, ללא אנשים עם מוגבלות וללא מקום של הזהות הזו, כמו שמציע המודל החברתי, כי התמונה האוטופית של המודל החברתי אומרת, העולם יהיה נגיש לחלוטין, ואז המוגבלות לכאורה תיעלם, ואז בעצם אין לזה אין צורך יותר בזהות הזו של המוגבלות. בא המודל האפרמטיבי ואומר הנכות היא חלק מן הזהות, ולכן אני מותר לי להיות גם וגם, כמו שאני גבר ואני רוצה להיות בדברים מסוימים, אני אדבר עם חברים שלי גברים ולא עם נשים, וכמו שאני יהודי ובחלק מהדברים אני רוצה להיות בליל הסדר עם הקהילה שלי היהודית, וכמו שאני ישראלי
ככה אני גם אדם עם מוגבלות, ויש מקומות שאני אבחר להיות חלק ממקום שהוא מפגש עם קבוצת השווים של המוגבלות, ואני אבחר מתי היא הקבוצה הרלוונטית ומתי זאת הזהות הקובעת עבורי ומתי לא, ומותר לי להתייחס לזה פשוט כעוד חלק בפאזל הזה שנקרא האדם השלם. מעולה. אז ככה שמנו באמת את שלושת המודלים כאיזשהו קו שממנו אנחנו מתחילים את השיח שלנו, ונאמר עוד כמה דברים על על הקטגוריה הזאת שנקראת מוגבלות. אז הדבר הראשון שנגיד היא באמת שמוגבלות נמצאת תמיד על רצף, והרוב הוא אפור. אנחנו מאוד מורגלים לחשוב בשחור ולבן, לחשוב על האדם הרואה מול האדם העיוור, האדם השומע מול האדם החירש, אבל בסופו של דבר גם ברמת המספרים, הרוב נמצאים איפשהו שם באמצע. זאת אומרת, רוב האנשים יהיו להם מוגבלויות שהן בינוניות, מצבי הקיצון הם באמת באחוזים יחסית נמוכים, ואנחנו צריכים לזכור את זה. זאת אומרת, שיכול להיות שייכנס בן אדם כבד ראייה עם תעודת עיוור, אבל הוא עם משקפיים, והוא כן מנצל את הראייה שלו, וזה באמת משהו שהרבה פעמים לאנשים יהיה קשה לקלוט אותו. מעבר לזה, אנחנו מדברים על קטגוריה שהיא גמישה ונזילה. הקבוצה היא קבוצה פתוחה, וכל אחד יכול להצטרף. אחת ההמשגות בתחום מדברת על TAB. בבית אבות יהיה לי יתרון של שנות ותק על כיסא גלגלים. לגמרי, רגיל כבר. אז המושג הזה TAB, Temporally Able Bodied, מושג בלימודי מוגבלות, אומר שכל אדם, אם הוא יחיה מספיק שנים, הוא כנראה יחווה סוג מצב מסוים של מוגבלות, וזה נכון לגבי באמת הגיל השלישי, ללא ספק יהיה לך יתרון, אבל זה נכון גם באמת כי רוב האנשים עם מוגבלות הם אנשים שהמוגבלות התחילה בחיים הבוגרים שלהם. אנחנו מדברים על 80% אנשים עם מוגבלות שהמוגבלות היא משהו חדש בחיים שלהם, לא נולדו איתה, לעומת הקבוצה הקטנה של ילדים שכן נולדו איתה, וזאת באמת קטגוריית זהות שאפשר להצטרף אליה. זאת אומרת, אתה לא יכול להיוולד אתיופי ולהפוך יום בהיר להיות משהו אחר, אבל אתה כן יכול להיוולד אתיופי. מייקל ג'קסון. זה, כן, חשבתי עליו באמת, אבל זה כן יכול להיוולד, זאת אומרת, בריא, יכולתן, ויום אחד משהו ישתנה ואתה הפוך להיות אדם עם מוגבלות, ככה שזה משהו שכולנו ככה צריכים לזכור או לקחת בחשבון איפשהו. מעבר לזה יש לנו את הנושא באמת של הנראות, כמה המוגבלות היא מתויגת, אם, כמו שיואב אוהב להגיד, אנחנו הבלונדיניות, רוצה להסביר? אני אומר שלהיות אדם בכיסא גלגלים זה קצת כמו להיות בלונדינית, אתה נכנס לחדר, הנשימה נעתקת וכל העיניים עליך. כן, אי אפשר להתחמק, גם לא מאיחורים. אז מוגבלות נראית ללא ספק, מעבירה מסר מאוד מסוים על היכולת של האדם, על היכולות של הגוף שלו, התפקוד שלו. כשנכנס מישהו עם מוגבלות לא נראית, זה כמו שנכנסת האמא הלסבית לגן, אף אחת מהאמאות לא תחשוב לשאול אותה שום שאלה אחרת חוץ ממה עושה בעלך, אוקיי? אבל היא לסבית, אין בעלך, יש בת זוג, אוקיי? לא יודעים את זה, אותו דבר עם מוגבלות לא נראית, אף אחד לא יכול לדעת או להניח מראש, אלא אם כן האדם באמת יגיד, יש לי מוגבלות לא נראית, וזו השאלה של באמת להגיד או לא להגיד, היא שאלה שאנחנו נדבר עליה עוד. אבל התשובה אליה היא הרבה פעמים מוכתבת מהנחת המוצא כלפי מוגבלות, ושוב כאן אנחנו חוזרים למודל הרפואי ולהנחה שמוגבלות היא דבר טרגי, כי הנחת המוצא לגבי מוגבלות היא באמת, לא היית מעדיף להיות בלי זה? יואב, לא היית מעדיף להיות בלי זה? להיות סתם יואב רגיל? ממש לא. קודם כל, לא היה בשום דבר ייחודי. דבר שני, באמת באמת, זה עניין שלמדתי להגיד את זה. אני לא בטוח, למדתי להרגיש את זה. אני לא בטוח שאם הייתם שואלים אותי את השאלה הזאת, ברגעים אחרים בחיים שלי יותר מוקדמים, זאת הייתה התשובה. אני יודע ש למשל, לגבי הנכות הפיזית שלי, התשובה הזאת נהייתה תשובה מהירה מאוד. נגיד בערך מגיל 15-16, אם הייתם מציעים לי תרופה שתוציא אותי מכיסא הגלגלים, לא הייתי לוקח אותה. מאוד אהבתי את מי שאני בתוך כיסא הגלגלים. בשלב הזה של חיי, כן הייתי מוכן לקחת תרופה ללקויות למידה שלי, כי המערכת החינוכית שבתוכה כולנו דוקנו עד אפר, אמרה לי שזה לא בסדר, במרכאות, להיות הילד הזה שלא קורה, וההתאמות שלי נחשבו הקלות, וכל דבר כזה היה מאבק.
אז בשלב הזה הייתי מוותר. היום אני יודע איזה מתנה גדולה נתנה לי לקות הלמידה, ואני יודע להגיד שלא הייתי מוותר עליה בחיים, מכיוון שהיא מחייבת אותי לסוג חשיבה אחר, היא מחייבת אותי ליצירתיות, היא מחייבת אותי שכל קשר שלי עם מידע יעשה יחד עם אדם אחר, כי מקריאים לי, היא נותנת לי המון המון דברים נורא נורא חיוביים שלא הייתי מוותר עליהם, הם בעיניי יצרו חלק מהייחוד של צורת החשיבה שלי. לקח לי זמן, בגלל שהמודל הרפואי נורא נוכח, להבין את זה, והבנתי את זה לבד ולמרות המערכות, ואולי המסר הוא שאנחנו כאנשי שיקום צריכים להתחיל לעזור לבן אדם, לא רק לשאול את השאלה מה המוגבלות לקחה ממני, אלא גם מה היא נתנה לי, והיא גם נותנת, היא גם מייצרת הזדמנות לעשות דברים באופן שונה ולהתפתח באופן שונה, ועל הדבר הזה אנחנו לא שמים מספיק זרקור. אז כן, ילדים ואנשים עם מוגבלות נמצאים בתוך אתגר מאוד מאוד משמעותי לגבי הזהות שלהם, ואמרנו בתור התחלה השאלת מוצא היא באמת אם לא היית מוותר על זה בכלל, לא היה עדיף להיות מישהו אחר, לא היה עדיף להיוולד בלי המוגבלות הזאת. זה הדבר הראשון. הדבר השני שכבר הוזכר כאן בברכות וצוטט גם מהספר רחוק מהעץ, זה הנושא שילדים ואנשים עם מוגבלות הם בעצם חיים עם זהות אופקית, עם זהות שהיא לא קיימת בקרב ההורים שלהם או בקרב בני משפחה אחרים, ככה שגם אין להם דמויות חיקוי בתוך המשפחה. זאת אומרת, אם למשל באמת משפחה של עולים חדשים כולה מתמודדת מול דיכוי, מול הדרה, מול קשיי שפה, הילד רואה את הקושי של ההורים, ההורים רואים את הקושי של הילד. במקרה של ילדים עם מוגבלות או אנשים עם מוגבלות, הם היחידים במשפחה שלהם שיש להם את המוגבלות, אוקיי? אין מי להזדהות. אני הילד המודר, לפעמים אני גם מודר בתוך הבית. תחשבו מה קורה לילד חרש שההורים שלו לא מדברים שפת סימנים למשל, אוקיי? המשמעות כאן היא מאוד מאוד עמוקה, ואנחנו רואים באמת כמה הרבה פעמים מסרים שהם מאוד מאוד מנרמלים, משתלטים על השיח, גם באמת בתקופת הילדות, כשהרבה פעמים הורים נמצאים באיזה מסע מאוד מאוד ככה אינטנסיבי לכמה שיותר טיפולים בילד, כי זה מה שיעביר אותו אולי את הגבול ויתקן, ואולי הוא לא יהיה עם כזאת מוגבלות כשהוא יגדל. ובאמת ההדרה של ילדים עם מוגבלות היא הרבה פעמים מתחילה כבר מהבית. מעבר לזה, באמת המקום של הרבה פעמים אנחנו לא פוגשים, כי ילדים עם מוגבלות לא פוגשים מבוגרים דומים לנו, כי השירותים הם מאוד נפרדים, השירותים לילדים עם מוגבלות ולבוגרים עם מוגבלות הם לחלוטין. אני יכול לספר שבשנה ב' ללימודים שלי, עשיתי פרויקט בין גן לילדים ללא מוגבלות, עם גן לילדים עם מוגבלות, והפרויקט כלל שלבים של הכנה. כשנכנסתי לגן לילדים ללא מוגבלות, הם קיבלו אותי בשמחה ובהתרגשות, והכיסא שלי עורר בהם עניין. הוא היה יופי של משחק, אני עברתי לכיסא רגיל, והם שיחקו על הכיסא שלי. כשנכנסתי לגן המיוחד, הגן בו אני הייתי, בו התחנכתי כשהייתי ילד, הילדים ראו אותי והתחילו לבכות. ממש, ממש איך שנכנסתי. ואמרתי בבוקר שאני לא יפה, אבל זה לא עד כדי כך. וישבנו הגננת ואני לחשוב מה קרה. והמסקנה שלנו הייתה, עד היום בעולם שלהם, הילדים הם עם מוגבלות והמבוגרים ללא מוגבלות. הלוגיקה אומרת שזה עובר. פתאום הם רואים מבוגר עם מוגבלות כמו שלהם, והם מבינים משהו בלי שזה מדובר, והתוכנית ממש עברה לרגע לעבוד על הנושא הזה ולפגוש את עולם המבוגרים עם מוגבלות, וגם ללמד את הצוות לבנות תמונת עתיד לילדים, שבתוך תמונת העתיד מה לעשות תהיה מוגבלות. הזכרת לי
הזכרת לי משהו. אז באמת, גם במחקר, הרבה פעמים כשיש מעט מאוד מחקרים שממש עם ילדים עם מוגבלות, בעיקר בגלל עניינים אתיים מורכבים במחקר כזה, אבל מעט מאוד מחקר הזה, אז יש מחקר שבאמת נדבר על זה, שראינו ילדים עם CP. שאלו אותם מה הם יהיו שהם יהיו בוגרים, וכולם אמרו, אנחנו נהיה בלי המוגבלות. אז שאלו אותם למה, אנחנו עושים כל כך הרבה טיפולים, פיזיותרפיה, בטוח נהפוך להיות רגילים עד אז, אוקיי? אז יש משהו שהוא באמת מאוד מאוד מקשה על גיבוש הזהות הזאת בתוך המקום הזה שמכוון למקום שאולי לא אפשרי. גם העניינים של טיפול רפואי והרבה מאוד ניתוחים שילדים עוברים, שלפעמים הם משפרים, אבל משפרים מעט, או כמו שחבר טוב שלי בועז קרמר, מנכ"ל ספיבק אומר, לפני הניתוח היית נכה צולע, ואחרי הניתוח אתה תהיה גם נכה צולע, אולי קצת פחות צולע, אבל תחשוב טוב אם אתה רוצה לעשות את הניתוח הזה. ולגמרי, זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על מודל רפואי, אז גם בתוך מערכת הבריאות, לא תמיד השיקולים שנעשים, הם שיקולים שבאמת יש שם ידע מאוד גדול מאחוריהם. אנחנו, כדי להמחיש כמה האתגר הוא מורכב, נשתמש בשני חלקים קצרים מאוד מסדרת נטפליקס שנקראת ספשייל. לא יודעת אם חלקכם ראו, אני מניחה שחלק לפחות כן. ונתחיל בחלק הראשון, שהוא בעצם שתי דקות שפותחות את הסדרה. בואו נראה את זה ביחד. תתקרב שתצח. I can go get my parents for you. Nope. I'm fine. Hey, you're walking funny. You need to go to the hospital, mister. That's not my fault. I have a thing. It's called cerebral palsy. What's that? Cerebral palsy is a disability resulting from damage to the brain before, during, or shortly after birth, and outwardly manifested through muscular incoordination. The kid screamed at me. Usually when I tell people I have CP, they're just like, gross. And then they're going, girl. People don't really understand your disability. Looks different on everybody. Simon says straighten. That ass is everything to me. Hey, hey, focus. Yeah? Save that for Grindr. I love that you think I have enough self-esteem to be on Grindr. What would my profile even say? I'm gay and disabled. But I promise not to drool on you until the third date. There are plenty of drool fetishists out there. Flex your foot. I'm so fucking jealous of Bob. Ryan, Bob has to use a catheter to pee. I know, it must be freeing to be so disabled. Sometimes I feel like having a mild case is like being biracial. You're saying like 15 different offensive things right now. I'm just saying, I'm in limbo, okay? It's like, I'm not able-bodied enough to be hanging in the mainstream world, but I'm not disabled enough to be hanging out with the cool PT crowd. At least Bob knows where he belongs. אוקיי, אז החלק הזה באמת שתי דקות, אבל תראו כמה דברים בשתי דקות. מתחילים מהסיטואציה עם הילד שפוגש אותו, וברגע שהוא מסביר לו שזה סיפי, הוא צורח ונעלם, ואז באמת הוא מגיע לפיזיותרפיה, והשיחה היא על מה עדיף להיות אדם עם מוגבלות שהיא כאילו קלה, אבל מבחוץ אף אחד לא מבין אותך, או מישהו שהנחות שלו מאוד מאוד מסומנת בכיסא גלגלים אמונה, והזהות מאוד מאוד ברורה ומשודרת כלפי חוץ, ומאוד מאוד ברור למי שרואה את האדם מה הוא יכול ומה הוא לא, גם אם לפעמים זה טוב. וגם שם יש מורכבות מאוד גדולה, כי יש כל מיני הנחות יסוד על הזהות הנראית הזאת, שהן לא בהכרח מי שאתה, למשל שזה מביא איתו גם מוגבלות שכלית קשה, ואז מדברים אליך ככה, בשקט, אתה מבין, אתה הכל בסדר, וזה בא בדרך כלל עם ליטוף על הראש, והדבר הזה הוא גם מורכב כשלעצמו, הסרטון מראה את זה מהזווית של הנכות הקלה יותר, אבל זה לא שהנראות הבולטת עושה את זה יותר קל, היא עושה את זה פשוט אחר.
ובהקשר שלנו, של יום העיון הזה, אז באמת, ככה דיברנו על אנשים עם מוגבלות, אבל מה קורה עם אנשים שיש להם יותר ממוגבלות אחת? ללא ספק, זה כבר מסבך את העניין הרבה הרבה יותר. אוקיי, איפה אנחנו במצגת? אנחנו במצגת בתגיות, מחלקים תגיות. אני מחיש את, אני קריא את הקומיקס, למי שלא רואה. אז יש משרד, המשרד הוא משרד לתלות וטיפול, ובכניסה עומדת פקידה, ומחלקת תגיות נכנסים למפרד. בתור עומד מישהו שכתוב עליו משוגע, בכיסא גלגלים יושב מישהו שיש עליו כבר תגיות של אמיץ ומטרד, והיא הולכת לתת להם עוד תגיות של טרגדיה, פתטי, כישלון, והיא אומרת, בוא הנה, רק עוד תווית אחת ואתה תהיה מוכן כבר לצאת אל העולם. אז אני חושבת שאם התחלנו ככה באמת מהמודל הרפואי, המקום שהמודל הרפואי מקטלג את האדם עם מוגבלות על פי סוגי מוגבלויות שונות, מאוד מאוד מתוך תפיסת עולם רפואית, שם כבר איזושהי בעיה בתוך העניין הזה, כי אוקיי, רגע, הזמן יותר, מה הדבר המרכזי, ועצם השאלה הזאת באמת, מה אתה יותר, שהרבה פעמים שומעת אותה, אתה יותר אוטיסט, אתה יותר עם מוגבלות נפשית, אתה יותר כבד ראייה או כבד שמיעה, אני לא יודעת אם זאת השאלה באמת הממוקדת שאנחנו מאחלים אליה. כשהיינו ילדים, הייתה חידה, שהיו שואלים, אבטיח הוא יותר ירוק או יותר אדום? ותלוי כשאתה פותח אותו או כשהוא סגור וכולי, וזה אומר שזה תלוי בך ובסיטואציה ובהקשר. השיח על ריבוי מוגבלויות הוא שיח על ריבוי זהויות, וכשהמערכת מנסה להגדיר על פי המודל הרפואי, מהי הנכות הראשית ומהי הנכות המשנית. אני אתחיל מעצמי ואז נלך לדוגמאות אחרות. תראו, כשמדברים עליי, אז אין ספק אני יושב בכיסא גלגלים, ספרתי לכם שאני מאוד ספסתי הבוקר וזה גבה ממני מחיר. אין ספק שבעיני העולם זאת הנכות הראשית. היא גם מאוד נראית וברורה. אבל בעולם העבודה הרבה יותר מורכב לא לקרוא מאשר להיות בכיסא גלגלים. ופתאום הנכות הזאת המשנית, הלקות למידה, הפכה לדבר המרכזי שהייתי צריך לבקש עליו נגישות ולהתמודד איתו. ובגלל שידעתי שכשאתה על כיסא גלגלים ותגיד ש... אתה לא קורא, גם אנשים יגידו שאתה לא מבין כנראה גם מה שמקריאים לך, אז מאוד מאוד חששתי להגיד את זה. זה אומר שלמשל בשתי העבודות הראשונות שלי עבדתי, וכמובן עשיתי הרבה פדיחות כי לא קראתי, ואז הייתי צריך נגישות לדבר הזה, אבל לא רציתי לבקש אותה שמה יגידו שאני לא מתאים לעבודה, ואז המשכורת שלי פשוט הייתה משכורת שהייתה משכורת של שני אנשים, כי אני קיבלתי אותה והעברתי אותה למי שהנגיש לי את היכולת לעבוד. פשוט הייתי הצינור שדרכו המשכורת של המנגיש שלי עברה אליו, ולקח לי זמן להגיד, אוקיי, יש לי מספיק ביטחון מקצועי, נראה אותם מסתדרים בלעדיי, אני אגיד להם שאני צריך עזרה בקריאה וכתיבה, והדבר הזה של חלוקה לנכות ראשית ונכות משנית הוא בעייתי, הוא הרבה יותר בעייתי בסיפור הבא שאני רוצה לספר לכם. נכון, הגענו לדוגמאות, אנחנו לפני זה נדבר על זהות מוגבלת. לפני זה נמחיש בקצרה ואז נעבור לשתי דוגמאות שלנו. אז באמת אמרתי, אנחנו בתקופה שבתיאוריה על זהות מוגבלות מאוד מתפתחת, וכשמדברים על זהות מוגבלות היום, מדברים באמת על תחושה חיובית של עצמי, ותחושה גם של קשר לאנשים אחרים עם מוגבלות, כי אמרנו, הזהות הזאת לא יכולה להתפתח בלי קשר לאנשים אחרים ולקבוצה של אנשים עם מוגבלות, וכשמגדירים אותה, אז באמת מדברים על קטגוריה חברתית שהיא נזילה, היא גמישה, היא גם ניתנת לשליטה חברתית, כי ברור שאדם עם מוגבלות ירגיש שונה מאוד בתוך סיטואציות חברתיות שונות. ניקח סתם ילדה עם מוגבלות פיזית שהיא מגיעה למרכז פיבק לספורט, היא מרגישה הכי חופשייה בעולם, ושהיא מגיעה לבית ספר שלה, שהיא יודעת שהכיתה מאוד טעונה רגישית, כי שינו את המסלול לטיול השנתי בשביל שהוא
שהוא יהיה נגיש עבורה, היא תרגיש לגמרי אחרת, והזהות שלה תהיה לגמרי אחרת. ככה שיש כאן באמת גם את המקום שהחברה קצת שולטת בזהות הזאת, אבל גם את המקום שהיכרות טובה עם הזהות הזאת יכולה להוביל לשינוי חברתי, ועל זה אנחנו נדבר בסיום ההרצאה. שנייה, עוד דבר אחד על באמת, על איך נוצרת הזהות הזאת. אז היום באמת, כשיש כבר יותר עושר שמודלים, רובם, אפשר ככה להסתכל עליהם ולהבין שרובם מתחילים מזה שהאדם לא אוהב את המוגבלות, מדגיש את זה שבאמת השלב הראשון הוא התנגדות למוגבלות, הוא תפיסה שלילית שלה, ורק אחר כך, תוך כדי היכרות עם עצמי, עם הקבוצה של אנשים עם מוגבלות, יש עלייה בתחושת השייכות ובביטחון העצמי של האדם, והאדם באמת כל הזמן מנסה לתווך, לייצר איזשהו איזון בין שתי הזהויות החברתיות, הזהות האותנטית שלו, מה הוא מרגיש לגבי עצמו, והזהות המתויגת, מה הוא יודע שהחברה חושבת עליו, כשלצערנו הרבה פעמים אנחנו רואים אנשים שבאמת מאוד מאוד מצטמצמים למאפיין שמתייג אותם, והופכים להיות קצת התווית שנתנו להם, כך שהתהליך הזה קורה, ואני מניחה שאתם גם רואים אותו מאוד מאוד בשטח, ולפני שנגיע לדוגמאות, יואב יסביר לנו עוד מושג שקשור באמת לדיסייבליזם. אוקיי, אז האמת, זה ממאמר שאני מאוד אוהב של כותבת שקוראים לה דונה ריב, אני ממליץ לכם לחפש אותה אחרי זה באינטרנט ולקרוא אותה לעומק. היא אישה עם מוגבלות בעצמה שכותבת בדיסביליטי סטאדיז, היא באה במקור ממדעים מדויקים ועברה לפסיכולוגיה, והיא מדברת על כך שבעצם המעגל, המעגל הפסיכולוגי שבתוכו אנשים עם מוגבלות לכודים, הוא הדבר הזה שהוא הרבה פעמים הדיכוי הסמוי, לא הרמפה, אין רמפה ברור, לא היכולת לכעוס על הממסד שלא נתן לי א', ב' או ג', וללכת ברחוב ולראות את המבטים של אנשים. וללכת ברחוב ולראות שכל הזמן מסתכלים עליך מוזר, שאתה כל הזמן אטרקציה, שאתה מסתכל, שאנשים רואים אותך ואתה יודע מה עובר להם בראש כשהם חושבים עליך, ואמירות קטנות כאלה, כמו למשל מישהו ששואל אותי אם אני רוצה עזרה כשהוא רואה אותי עולה על רמפה ואני עונה לו לא תודה, ואז הוא מרגיש אצילי ומרגיש צורך לחנך אותי ולהגיד לי זה לא בושה לקבל עזרה ולדחוף אותי במעלה הרמפה. והחוויות הקטנות האלה שאנשים לא שמים אליהם לב כל כך כשהם לא חווים אותם, אלה החוויות שבעצם מעצבות, ואין אדם עם מוגבלות, נראית או לא נראית אגב, שלא חווה כאלה כמה פעמים ביום לפעמים. כי גם כשאדם עם מוגבלות שכלית, שלא אומר שהוא עם מוגבלות שכלית, 3-4 פעמים ביום פשוט מדברים אליו, והוא לא עד הסוף מבין, ואז הוא טועה, ואז מסתכלים אליו מוזר, אז גם הוא חווה את זה, למרות שלכאורה הנכות לא נראית, וכולי וכולי. והמעגל הזה הוא המעגל המעצב החזק ביותר של הזהות, שבתוכו אנחנו לכודים, ואנחנו בעצם בהקשר הזה חייבים לייצר שינוי תודעה חברתי. לכן המודל החברתי הוא בעיקרו מודל סוציו-פוליטי, כי עד שלא יתחילו להתייחס אלינו אחרת, אנחנו נהיה לכודים במעגל הזה כל הזמן. והוא יוצר גם עוד דבר, כי לפעמים אנשים שבאמת כוונותיהם טובות, והם גם אנשים שלא רוצים, שאין להם דעות קדומות על נכות, לפעמים אנחנו מפרשים את ההתנהלות שלהם ככזאת, אנחנו אנשים עם מוגבלות, כי זה כבר מה שאנחנו רגילים. אז קרה לי, נדמה לי ששום זה היה ניצן, שישבנו ביחד ואמרתי לך על מישהי כמה היא פטרונית על נכים, ואז ניצן אמרה לי, מה אתה רוצה? ככה היא מדברת לכל אחד. אתה רוצה, היא פטרונית על בני אדם, אבל זה לא היה ייחודי אליך הדבר הזה. אני ישר לקחתי אותו למקום הזה. זאת אומרת, זאת כבר המסננת שדרכה אנחנו מפרשים את העולם, ואנחנו לכודים במעגל הזה.
ובתוך המעגל הזה אנחנו, בשמונה דקות שנותרו לנו, יואב, ניתן ככה התייחסות לשני מקרים לדוגמה. המקרה הראשון מתייחס לצעיר עם מוגבלות פיזית, עם CP, שהגיע מרקע משפחתי מאוד קשה. על רקע הזה גם התפתחה מחלת נפש קשה ובעקבות חוויות שהוא עבר. על פי המערכת הוא תויג עם מוגבלות נפשית כלקות עיקרית, אבל מדובר באדם שגדל בתוך השירותים של משרד הרווחה לאנשים עם מוגבלות פיזית, ובעצם לא רצה לעבור משירות אחד לשירות אחר בגלל התיוג. אני מדבר על האדם הזה, וזה אדם מאוד מאוד יקר לליבי, שליוויתי אותו במשך 12 שנה בערך, עד שהמערכת רצחה אותו בעיניי, באופן חד חלק וברור. והוא לא איתנו היום, ואני אומר את זה על אף שזה קשה, כי בעיני התנהלות אחרת של המערכת הייתה משאירה את האדם בחיים, אני לא אגיד את שמו. זה התחיל כשהוא בא אליי לבקש עזרה, כשעוד הייתי במטה מאבק הנכים, והוא בא אליי ואומר לי, האפוטרופסית שמינה לי בית המשפט גנבה לי את הכסף. ואני פותח את התיק ומקריאים לי אותו, ואני קורא שהוא אדם עם סכיזופרניה פרנואידית, ואני נופל לבור שכולם נופלים ואומר סכיזופרניה פרנואידית גנבה לו את הכסף, נו באמת. ואני מתייחס לזה בשוויון נפש כמו כל אחד אחר, לבושתי אני אומר את זה, ורוצה הגורל, ואחרי שלושה ימים מתפרסמת ברדיו הידיעה שירדנה נילמן, שמונתה לעשרות אנשים כאפוטרופסית, גנבה להם את הכסף ונמצאת בארגנטינה בבריחה. ואני שומע את הידיעה ואני אומר, השם הזה מוכר לי, השם הזה מוכר לי, ואני חוזר לתיק והאפוטרופסית שלו גנבה לו את הכסף וירדנה נילמן. באותו רגע אני החלטתי שאני אפצה את האדם הזה בזה שאני אלווה אותו יד ביד לאן שהוא רוצה. והאדם הזה היה נכה CP, הוא היה גאה מאוד לומר ששנינו בוגרים של אותו בית ספר, בית ספר און לחינוך מיוחד, הוא כמה שנים אחריי, אבל משרדי הממשלה החליטו שהוא יותר נכה נפש מנכה פיזי, ולא הסכימו לתת לו שירותים של משרד הרווחה. הוא לא רצה לקבל בשום צורה שירות בבריאות הנפש, כי הוא הרגיש נכה פיזי, והוא הרגיש שהבעיות הנפשיות שלו הן תולדה של ההתייחסות המשפחתית שלו לנכות הפיזית. ובגלל משרדי הממשלה החליטו שהוא יותר נכה נפש ולא נתנו לו שירותים אחרים, אז הוא פשוט רוב הזמן היה ללא שירותים עד שזה הגיע לאשפוזים. ובאשפוזים המערכת תמיכה שהוא בנה לו, שכללה אותי ועוד כמה אנשים, לא יכלה ממש לעזור, כי הוא לא רצה להיות תחת אפוטרופוס, והוא לא היה צריך בימים כתיקונם להיות תחת אפוטרופוס. אבל אז באנו לבקש מידע ולעזור לו בבית החולים, ואמרו לנו, מי אתם? מי אתם? למרות שהוא הרבה פעמים אמר, אני הזמנתי את יואב, אני רוצה שתדברו איתו. זה לא עזר, כי אין לי מעמד חוקי. ובהשפוז האחרון שלו, ההשפוז הנפשי האחרון שלו, הוא גם הידרדר מצבו הפיזי, וכמובן סכיזופרניה פרנואידית. באותו בור שאני נפלתי נפלו גם הרופאים, עד שמצבו הפיזי הידרדר והוא עבר לרמב״ם. לא דאגו להגיד לי שהוא עובר לבית חולים כללי, לא חיפשו אותי, לקחו לו את הטלפון בבית חולים בפסיכיאטריה, אז הוא לא היה יכול ליצור קשר. הפלא ופלא, מצאו אותי ועוד בן אדם שמאוד עזר לו שעה אחרי שהוא מת, כדי להודיע שהוא מת. ואז פתאום מצאו את המספר שלי מאוד מהר וידעו שאני הכתובת. אם האדם הזה היה מקבל שירותים כנכה פיזי
ולא היה נמצא לבד בקהילה, אולי זה לא היו שירותים מיטביים, אבל הוא לא היה בודד כל כך, וכנראה לא היה מדרדר כל כך למקום שאליו הוא ידרדר, וגם היה אפשר את הנכות הנפשית להפחית, כי גם בשירותים של נכים פיזית יש עובדים סוציאליים שחלקם גומרים לעבוד במקום הזה ומתחילים את החצי משרה הבאה בנכות נפשית, הרי זה לא כזה הבדל בשדה בין אנשי המקצוע. ופשוט הנה יש פה עניין של זהות מאוד מוגדרת של אדם שהעובדה שהמערכת לא קיבלה אותה עלתה לו בחייו. טוב, נשאר לנו ממש ממש מעט זמן, אז אנחנו בקצרה נציג את המקרה השני של הילדה היחידה במשפחה שאהבה את פורים, ילדה עם מוגבלות מהחברה הערבית שלאורך השנים לא נמצאה לה מסגרת מתאימה בחברה הערבית, ומה שקרה זה שהיא פשוט למדה במסגרות יהודיות והפכה להיות באמת הילדה היחידה במשפחה שאוהבת את פורים ואת כל החגים עם מנטליות של יהודיה בתוך חברה ומשפחה ערבית, ודבר הזה הביא לנתק משפחתי מאוד מאוד גדול במשפחה שלה. והבחורה הזאת הייתה גם חניכה שלי, וכשהתחלנו לדבר על שילוב, אני פתאום הבנתי שיש כאן בעיה מאוד גדולה, כי זה לא רק שאני משלב ילדה עם מוגבלות בבית ספר כללי, שאנחנו כולנו מכירים את האתגר, אלא אני משלב ילדה שלא מכירה את חג הקורבן, שמתרגשת מחנוכה ופורים, כי שם היא חונכה, בתוך חברה ערבית, כלומר זה קצת לשלב יהודי אחד בחברה הערבית, מצד שני לשלב אותו שוב עם יהודים היה מייצר פער נוסף וגדול עם משפחתה. זה יצר מצב שאני למדתי על חג הקורבן ועל מסוריות מוסלמות כדי ללמד אותה ולהכין אותה לשילוב בחברה שבתוכה היא הייתה אמורה לגדול באופן טבעי. אוקיי, אז באמת ככה דיברנו גם על זהויות נוספות וגם על ההצטלבות בין מוגבלות וזהויות אחרות, והגישה הזו, גישת ההצטלבותיות, היא מדברת באמת על המקום הזה שמערכות שלובות של דיכוי והמפגש ביניהם מייצר קטגוריה חדשה, ככה שאי אפשר להתייחס נגיד לאותה ילדה ערבייה על פי את קטגוריה של ילדה וערבייה, אלא הקטגוריה של ילדה ערבייה ועוד אי מוגבלות היא קטגוריה חדשה, ואנחנו צריכים ללמוד להתייחס לתוך המציאות בקטגוריה הזאת, שבאמת היא בצומת של כמה ככה דרכים של דיכוי, ונדרשת לנו הבנה מעמיקה של הקטגוריה כדי גם לפתח באמת את השירות, וגם קודם כל באמת לאתר את אי השוויון הזה, וללמוד איך להתמודד איתו. אני יכולה לספר לכם שכאן בתואר ראשון הסטודנטיות שלי החליטו לכתוב מחקר על יהודים אתיופים עם מוגבלות, וככה התחלנו לעשות סקירת ספרות ולחפש איזה חומר יש על אתיופים עם מוגבלות, ומצאנו אולי שני מחקרים, אחד באמת קשור יותר לעלייה לארץ ולהתמודדות של הורים עם העלייה, אבל לא מצאנו כמעט מחקרים שמתארים את החיים של אנשים אתיופים עם מוגבלות בישראל, מצאנו על אתיופיה, ואנחנו יוצאות למשימה הזאת, וזה בדיוק המקום הזה שבדרך כלל כשאנחנו מדברים על צמתים, על הצטלבויות של שתי קבוצות מודרות, אנחנו גם כמעט לא נמצא חומר, גם לא בתיאוריה, והרבה פעמים גם לא בפרקטיקה, כך שזה מקשה מאוד עלינו לתת סיוע. אני חושבת שאנחנו נדלג על הקטע השני, כי אחרת זוהר ייכנס בי, אבל הגיבור שלנו של הסדרה של נטפליקס, ריין, באמת עובר תהליך בתוך הסדרה, אני ממליצה למי שלא צפה לצפות, ובאמת בתוך התהליך הזה מה שמנער אותו מאוד זה המקום שהוא מגלה את המושג הזה של אייבליזם, של הדיכוי שהוא ספג כל החיים, ורק אחרי שהוא מבין את זה והוא הולך ומגגל את זה, וצילמתי כאן את השנייה בדיוק שזה מופיע בנטפליקס, שהוא מדבר עם אמא שלו בשיחת סקייפ ומגגל תוך כדי internalized ableism. אז רק כדי להגיד כמה המושג הזה עוד בעברית בכלל עוד לא תופס, גם נטפליקס לא ידעו לתרגם אותו, והם כתבו אפליה מתקנת פנימית. אני מאוד ככה דאגתי איך הם יתרגמו את זה, כי יש לי חברות חרשות שרציתי לוודא שהם יבינו את הפרק כמו שאני מבינה, וזה באמת בדיוק שנייה שזה מופיע. אז אייבליזם באמת כהתנהגות שהיא מפלה בין בני אדם, שהיא מאמצת דעות קדומות ומשמרת אידיאל מאוד מאוד מסוים על איך
אדם צריך להיות, כשהוא מופנם, מייצר מקום שבאמת הרבה פעמים מוביל לשנאה, מוביל לתאוב עצמי, מוביל להסתגרות ולהסתרה של המוגבלות או של כל מיני ממדים שקשורים אליה, ומוביל גם הרבה פעמים מהימנעות מטיפול או מהימנעות מלהגיע לשירות, כי אם אני אגיע לשירות הזה, אז זה אומר שאני כזה, ואני לא רוצה להיות כזה, אני לא רוצה להיות בתוך הזהות הזאת. באמת לסכם, כמה עקרונות מנחים לעבודה, מה אנחנו עושים עכשיו עם כל הדבר הזה. אז נתחיל באמת מהעיקרון החשוב ביותר של כל דבר עלינו איתנו, שזה הוא ההפך משום דבר עלינו, בלעדינו, אנחנו מנסים להיות חיוביים. תשאלו אנשים עם מוגבלות, תשאלו בוגרים עם מוגבלות, מה עבד להם, מה עזר להם, מה היה להם קשה. אני חושבת שגם ההרצאה של זוהר עסקה בדיוק במקום הזה, במקום של אנחנו משחררים את המקום שלנו, יש את כל התשובות כאנשי מקצוע, אנחנו מעבירים את השאלות לאנשים שמתמודדים באמת עם המצבים האלו. יואב, אתה רוצה לדבר קצת על העניין של דיאלוג משותף? אני, העמדה שלי בהקשר הזה היא מעט שונה. אני לא חושב, הדיאלוג הוא תמיד משותף, שיח הוא תמיד משני אנשים. הבחירות הן אף פעם לא צריכות, התוצאות של השיח הזה הן לא שותפות. אתם לא תלכו איתי הביתה ואתם לא תשלמו את המחיר על הבחירות שלי. ואת המחיר, או גם לא תרוויחו את הרווח. בסוף צריך לזכור, כמו שכל אחד ממכם הוא המנהל היחיד של חייו, והוא מכניס את האנשים שהוא מוכן שיכנסו, בני זוג, משפחה וכולי, גם אני המנהל היחיד של חיי, וגם אני מכניס את מי שאני רוצה, והאנשים שמלווים אותי הם לא שותפים שלי בחיים, הם גם מתחלפים הרבה מאוד פעמים. חוויית החיים הכי בסיסית של אנשים שגרים במסגרות היא שהצוות שמרגיש נורא שותף בחיים שלהם עוזב אחרי הממוצע של 8 חודשים. אז על איזה שותפות בדיוק אנחנו מדברים? ולכן צריך להיזהר עם המונח הזה ולזכור בצניעות שאתם מלווים אנשים ועוזרים להם במקום שבו הם מנהלים וריבוניים על החיים של עצמם. טוב, מעולה. ובזאת אנחנו נסיים עם ציטוט של שייקספיר. Disability identity is about stories, having the space to tell them and an audience which will listen. זהות מוגבלות היא באמת על סיפורים, היא קשורה לסיפורים, היא קשורה לזה שיהיה מקום לדבר על הנושא הזה וגם קהל שיקשיב. אז תודה שהייתם הקהל שלנו. אני רוצה לגנוב לכם דקה לפרסומת. יש לנו בבית איזי מרכז מנהיגות, ובתוכו נפתחת עכשיו קבוצה מאוד חשובה לאנשים ששייכים גם, הם גם אנשים עם מוגבלות, אבל הם גם שייכים לקהילה הלהט"בית. אם אתם מכירים אנשים כאלה שאתם חושבים שרוצים לעשות שינוי במצבם ולהעלות את הצרכים הייחודיים שלהם, אז הנה יש פה הזדמנות. מה? לבוגרים, 18 ומעלה. 30 בהחלט, ולבוגרים. תודה.